חיים גורי כותב בגוף ראשון יחיד ובגוף ראשון רבים. חיים גורי הוא המבטא הנאמן שלנו, של כולנו. חיים גורי, בבקשה. אחים יקרים, חברים לנשק, נאספנו כאן הערב בשנת ה-60 למדינת ישראל, כאחרונים לבני דור תש"ח שנטלו חלק במאבק על עצמאות ישראל. כאן אני נוטש לרגע קל את הכתוב ורוצה לומר תודה מקרב לב לאלה שיזמו את הכנס האדיר הזה ולאלה שקיימו אותו, כי הפעם הראשונה מאז הקמת המדינה מתרחש הדבר הזה. פשוט אני לא רואה את סוף הקהל ועדיין יש לי עיניים חדות למדי. עד עכשיו נאספנו חטיבות, פלוגות, גדודים, ופתאום בעוץ כוח של דור שלם, שאלה שנשארו כמובן בחיים עד 120. אך מה רבים שאינם כבר בינינו.